שלום לכולם, חנוכה שמח, לכל מי שחוגג את חג החנוכה הכל כך אהוב עלינו. אבל רגע, מה אנחנו בעצם חוגגים? כולם יודעים, את נס חנוכה. מה זה נס חנוכה? הניצחון של היוונים על המכבים. אבל רגע, מה זכה דווקא הניצחון הזה של המכבים, של יהודה המכבי ומתתיהו וכל המשפחה? מה זכה הניצחון הזה שאנחנו כולנו נחגוג אותו אלפי שנים אחר כך גם? מה מיוחד? היו ניצחונות אחרים שגם הם היו מאוד חשובים. למה דווקא את הניצחון הזה אנחנו חוגגים? אוקיי, אז פה כולם יודעים להגיד, מה הכוונה? היה את נס פך השמן. אני אגיד לכם משהו בכנות. אני כילד אף פעם לא הבנתי, נס פך השמן, אוקיי, אז מצאו פח שמן טהור, שאפשר להדליק איתו את המנורה, והוא הספיק ל8 ימים, אבל בסדר, בגלל זה, בזכות זה, לחגוג 8 ימים שלמים, העניין הוא אחר. נס פך השמן מספר לנו סיפור גדול הרבה יותר. זה מספר לנו את הטהרה שנשמרה בעם ישראל בזכות המכבים. בזכות זה שמרדו ביוונים שניסו להשכיח מאיתנו את התורה והמצוות. בעצם בזכות המכבים, כל מה שאנחנו מכירים במשנה ובגמרא, הכל בא בזכות אותו מרד שיהודה המכבי התחיל. אז בעזרת השם שגם אנחנו נזכה להתעצם בתורה, במצוות, וכמובן שנזכה לשמוח בחג, ושכל אחד ימצא בתוכו את פח השמן הטהור.